אני עוד כל האמת. יש, האם אני כועס על עצמי? האם אני רק כועס על עצמי? נגיד שהמוח יגיד, כן, אני כועס על עצמי. אוקיי, האם אתה כועס על עצמך? כן. אוקיי, אתה רק כועס על עצמך? אולי אתה גם כועס על עצמך, אולי זה לא רק כועס על עצמך. רק על הכועס על עצמך בנושא הזה? לא, הכל על הנושא הזה. רע לי מזה שאני כועס על עצמי. אוקיי, הנחת יסוד ראשונה אמר, אני כועס על עצמי. עכשיו נניח את השאלה, האם אני באמת כועס על עצמי? כן, כועס על עצמי. אוקיי, אני רק כועס על עצמי, כאילו אני כועס על עצמי באופן אינסופי, או שאני גם לא כל כך כועס על עצמי? בערך היחסים, כועס על עצמי. חכה, אדוני, אז אני אומר שזה גם הנחת יסוד, כי אם בן אדם שוכח, הבן אדם מאוד רע לו, כי הוא מתמלא בתחושה של אני רע לי, אני כועס על עצמי, אני לא אצליח. אני אומר לדוגמה, המחשבה, האם אני כועס על עצמי, גם אם היא נכונה, עדיין יש הנחת יסוד, עדיין לשאול, מי אמר שהאם אני רק כועס על עצמי? אולי אני גם כועס וגם לא כועס על עצמי, אולי אני בכלל יותר לא כועס על עצמי מאשר כועס על עצמי. אולי למרות שאני כועס על עצמי, עדיין החלק הגדול יותר הוא לא כועס. לכן גם אם אני כועס, עדיין יכול להיות שיש גם לא כועס. לדוגמה, זה לא יכול לבדוק, מה אתה אומר? שאלה קטנה. לי נראה כרגע הגיוני שההתעסקות עם החלק הראשון, עם ההרגשה, לדעתי הוא החלק הכבד יותר. אני מסכים איתך, אבל לא. קודם כל נכון, אבל הזמן, לא משנה. נגיד לך למה, מחויב, תראה, אם המשפט היה... מעניין אם הוא הבין מה אני קורא. אני הבנתי. בוא נראה אם הבנת. כן, עכשיו תקשיב. תקשיב לתשובה, תראה. אם המשפט היה ככה, אני כועס על עצמי בגלל שאני לא חושב שאני אצליח, אז לשאול, האם אני כועס על עצמי זה החלק הקשה יותר, בסדר? אבל המשפט הוא, שים לב, המשפט זה לא אני כועס על עצמי כי אני לא חושב שאני אצליח. המשפט זה רע לי בגלל שאני כועס על עצמי, בגלל שאני לא חושב שאני אצליח. אתה מבין? אז אני כועס על עצמי, הוא כבר כאילו נמצא בטריטוריה של משהו שהוא פחות מחויב. רע לי, בגלל שאני כועס על עצמי, זה כבר הסיבה. אז כאילו בוא נתן ספק, אולי אתה לא כועס על עצמך, כי הבנם ציין את זה כסיבה. כן, אבל עדיין הוא עדיין קשה את זה כסיבה. אני מסכים איתך שבאופן יחסי הוא יגיד, אם אני כועס על עצמי, כן. כאילו מחויב, כי זו תחושה שהיא מחויבת. כן, זו תחושה יותר. אני מסכים איתך, אני רק אומר, שפה המשפט לא התחיל ב-אני כועס, כי לכאורה יכולנו להגיד רע לי, אולי לא רע לי, אולי אני עבדה בין טוב לרע, אבל הלכתי לשם. לא. אבל לעומת זאת על הכועס, הכועס כבר הוזכר בהמשך. רע לי מזה שאני כועס על עצמי, אולי לא כועס על עצמי. לא, אתה ציינת את זה כעובדה, כועס על עצמי, אולי אני לא כועס על עצמי. אוקיי, כועס על עצמי, אולי אני לא רק כועס על עצמי, אולי אני גם כועס וגם לא כועס. בוא נניח שגם וגם, אולי אני יותר לא כועס מאשר כן כועס. אולי זה גם לא משנה לי, וגם יכול להיות שאני גם כועס, וגם מה ההפך של כועס, נגיד מרוצה. שימו לב. נראה לי מזה שאני כועס על עצמי שאני לא חושב שאני אצליח. יכול להיות, אני מרוצה מזה שאני לא חושב שאני אצליח. גם זאת אופציה. אולי אתה גם מרוצה מזה שאתה לא חושב שאתה תצליח. אתה רק כועס על זה, אולי אתה גם מרוצה מזה. אני שואל את עצמי אחד שאני מרוצה, ולא נניח שמח, כי זה צורה. לא משנה, תביא שמח. כועס, שמח, לא אכפת לי. הרעון הוא יש, אני כועס על עצמי על זה ש, יש, אני לא כועס על עצמי ולא אכפת לי מזה ש, ויש, אני שמח מזה ש. נבדוק את כל האופציות. אולי אתה קצת כועס על עצמך, קצת לא אכפת לך מזה, וקצת אתה שמח מזה. יש פה גם, אתה לא צפק, הלאה. רע לי, ועכשיו, ואותו דבר גם לגבי, אני לא רוצה לכעוס על עצמי. נגיד, למה רע לי? רע לי כי אני כועס על עצמי. אוקיי, ואז מה אמרנו שעל אחת עשרה? להתחיל מהסוף של המשפט. לא יודע מאיפה התחיל, פשוט חנו מההתחלה. לא, יש באינטרנט, היה סרטון, בוא נסביר משהו. באינטרנט היה סרטון של מישהו שמנסה לצאת ברוורס, נכון? מישהו שחושב שהוא מנסה לצאת ברוורס. יש לו מאחוריו מלא מקום פנוי, אבל הוא לא, הוא כנראה לא שם לב לזה. הוא בחווה שלו בצמצום. הוא בחווה שלו, כאילו יש מאחוריו קירות, והוא נוסע כזה, מסתובב, מנסה לצאת, אבל יש מאחוריו, סע רוורס, סע, יש לך מקום, סע, סע, לא. הוא נתקע שר, כאילו מתמרן, כאילו בין שני קירות. זה נראה כאילו במקום ששני מהלכים עושה את זה שם. אז הוא אומר, תראה איזה טיפש הוא. מה, הוא לא רואה שיש לו מקום? עכשיו, ברבי נחמן יש דימוי דומה. מה הדימוי של רבי נחמן? הוא אומר, בן אדם שקוע בחושך. יש שם מלא פתחים לצאת, אבל הוא לא רואה את הפתחים. אבל בגלל שהוא משקר, אז הוא לא רואה את הפתחים לצאת. מה זה אומר? נגיד, בן אדם יש לו מחשבה רעה. רע לי מזה שאני כועס על עצמי שאני לא חושב שאני אצליח, אוקיי? עכשיו, יכול יש לך מלא פתחים איך לצאת מזה. מי אמר שאתה כועס? מי אמר שזה משנה? מי אמר שזה לא משנה? מי אמר ככה? מלא פתחים לחסל את המחשבה הרעה הזאת. אבל הבן אדם מרגיש חנק, מחנק, אני עומד למות, אני בדיכאון, בחרדה, ממה?
תראה כמה אוויר יש לך, תראה הכל פתוח. אבל הבן אדם בגלל שהוא בשקר ובדמיון, אז הוא מרגיש בעיה. אבל הוא חווה את זה כזה. סבבה, אבל אני כרגע, מה אני מנסה להראות? אני מנסה להראות מה הפתחים. סבבה, אבל אם בן אדם... כל ההטלות ספק האלה, זה הפתחים לצאת מהתחושה הרעה. ככל שבן אדם ייקח את המח... נגיד, מה הוא אומר, רע לי? למה רע לי? לא, אני כועס על עצמי על זה שאני לא חושב שנצליח. ככל שהבן אדם יהיה לו יותר מחשבות בראש, איך הוא יכול להטיל בזה ספק? איזה דרכים הוא יכול להגיד לא נכון כי, לא נכון כי, אולי ככה, ככל שיהיה לו יותר אופציות, ככה המחשבה רעה תחלש. אז עוד פעם, לקחנו את המילים אני כועס על עצמי ואמרנו ככה, יש. אני כועס על עצמי על זה ש... אולי אני, האם זה רק כועס? כי יכול להיות שאני גם לא אכפת לי, ויכול להיות שאני גם שמח מזה ש... עכשיו שימו לב להתחלת המשפט. רע לי מזה שאני כועס על עצמי. מה מחובר ביניהם? אני לא, רע לי מזה שאני כועס על עצמי. הנחת יסוד שלו אומרת, אני לא רוצה לכעוס על עצמי, וממילא אם אני כועס על עצמי, אז רע לי מכך. מה ההפך של אני לא רוצה לכעוס על עצמי? עוד פעם שני הפכים. אחד, אני רוצה לכעוס על עצמי. שתיים, לא אכפת לי שאני כועס על עצמי. אז לשאול פה, האם רק רע לי מזה שאני לא כועס על עצמי? אולי גם לא אכפת לי שאני כועס על עצמי? אולי גם טוב לי מזה שאני כועס על עצמי? יש עוד ויכוחים, אבל אני כועס על מישהו אחר. לא, אבל זה לא קשור למשפט עכשיו. לא, לא ויכוחים. אוקיי. הלאה. רע לי מזה שאני כועס על עצמי שאני לא חושב שאני אצליח. שאני, שאני לא חושב שאני אצליח. הלאה, מה עכשיו שואלים? איזה עוד הנחות יסוד יש פה? שאני לא חושב שאני אצליח. האם באמת אני לא חושב שאני אצליח? באמת אני לא אצליח? אולי אני גם חושב שאני אצליח, אולי אני גם חושב שאני לא אצליח. אוקיי? והלאה, ועכשיו איזה עוד הנחת יסוד יש פה? שאני גם אמור לכעוס על זה שאני לא חושב שאני אצליח. למה אני כועס על זה שאני... למה אני כועס על זה שאני לא חושב שאני אצליח? כי אני חייב להצליח? למה אני חייב להצליח? מי אמר שאני חייב להצליח? מה זה בכלל להצליח? להצליח במה? נכון, אז מי אמר, מה זה בכלל, אני לא חושב שאני אצליח, מה זה להצליח? מי אמר שזה להצליח? מי אמר שאתה חייב להצליח? מי אמר, אתה רק לא תצליח, אולי אתה גם תצליח, גם לא תצליח, אולי גם אם אתה תיכשל, אם אתה נכשל זה בכלל הצלחה בדבר אחר. אולי הצלחת להיות עצלן, אולי זה תקבל תעודה, פה נקבר האיש שהצליח להתעצל כל חייו, אולי זה גם סוג של הצלחה. ונניח שאתה לא תצליח, האם אתה חייב לכעוס על זה? נניח שאתה חייב לכעוס על זה, האם אתה חייב רק לכעוס על זה? אולי אתה גם יכול ליהנות מזה וגם לכעוס על זה. ונניח שאתה חייב לכעוס על זה, האם אתה חייב להרגיש רע מזה שאתה כועס על זה? אולי אתה גם יכול להיות מרוצה מזה שאתה כועס על זה. הבנו דוגמה? כן. בקיצור, המחשבה שאומרת, רע לי מזה שאני כועס על זה, שאני לא חושב שאני אצליח, יש לה מלא הפכים. בוא נביא עוד משפט, סתם כדוגמה. רע לי שאני לא מסוגל לקום בבוקר ולחייך ולאהוב את העולם. הלאה, מה ההנחות עושות? מישהו בדיכאון הביא רשימה של דפים שמתחילים ברע לי ש... זה שוב טוב. שאתי ספק ברע לי, שבר כולם, פתרת כולם. נכון, אבל נכון, אז אנחנו נגיד למי אמר שרע, אולי אני אבדל בין יש להן? לא, אנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים... הלאה. מה אמרנו? רע לי שאני לא מסוגל לקום בבוקר ולחייך ולאהוב את העולם. מה הנחות הסוד של המשפט הזה? שהוא אמור לקום בבוקר ולחייך את העולם. אוקיי, נכון. הנחת הסוד שונה, האם באמת אני חייב, האם באמת אני צריך, האם לאהוב את העולם, לחייך ולאהוב את העולם זה יותר טוב? יש פה עוד הנחת יסוד. מה עוד הנחת יסוד? הנחת יסוד שאם שהמחשבה הזאת תוביל אותו לזה. והמחשבה הזאת... מי אמר שזה הוא הנחת יסוד הזאת? אולי הוא לא חושב שזה יוביל אותו לזה? רגע, למה הוא רוצה? הוא רוצה לך... הוא לא רוצה כלום, הוא רק אמר, רע לי שאני לא מסוגל לקום... קודם כל הוא רוצה. למה רע לך? למה אתה בדיכאון? אתה יודע למה רע לי? כי אני לא מסוגל לקום בבוקר ולחייך ולאהוב את העולם. מי אמר שאתה לא מסוגל? אולי אתה כן מסוגל? יפה, סך הכל, מי אמר שאתה לא מסוגל? אולי אתה כן מסוגל? ונניח שהתשובה היא, אני לא, אני מרגיש שאני לא מסוגל. אתה רק לא מסוגל? אולי אתה לא מסוגל, אולי אתה גם מסוגל וגם לא מסוגל. אולי אתה מסוגל לעוד משהו, אולי אתה מסוגל קצת. אולי אתה מסוגל קצת. אתה לא מסוגל בכלל, אפילו לא טיפה חיוך הכי קטן, אפילו אתה לא אוהב את העולם בכלום, אין לך אפילו טיפה תאווה לעולם. אולי אתה לא מרגיש שאתה לא מסוגל. עוד פעם? לא, אני מרגיש שאני לא מסוגל, אולי אתה... לא, סבבה, קודם כל, תמיד לבדוק, נגיד שאתה מרגיש שאתה לא מסוגל, אבל האם זה באופן מלא? 100% לא מסוגל.
רק לא מסוגל, בוא נקצין, כי אם באמת לא היית מסוגל ב-100% לחייך ולאהוב את העולם, אז במילה היית ב-100% שונא את העולם אולי, ב-100% שונא את העולם מצב אחר, אבל אתה לא ב-100% שונא את העולם. חוץ מזה, מי אתה גם, אם גם לא היית אוהב את העולם בכלל, גם לא לך רע מזה שאתה לא אוהב את העולם. מה אכפת לך שאתה לא אוהב את העולם? אתה לא, מה אתה צריך לאהוב את העולם? זה נכון, אבל זה לא תופס. זה נכון, אבל במצבים כאלה... לא, זה גורם לבן אדם, זה גורם לבן אדם לראות שהוא גם כן אוהב את העולם קצת. אין לי מטע, אני רק מנסה להראות לו שהוא כן אוהב את העולם, שהוא לא רק לא אוהב את העולם. רגע, אבל מי אמר שהוא צריך בכלל לאהוב את העולם כדי שיהיה לו טוב? ומי אמר שאתה צריך לאהוב את העולם? בכלל שיהיה לך טוב. נכון, נכון, ואיזה עוד הנחת יסוד יש פה? למה בקשר בכלל? ואיזה עוד הנחת יסוד יש פה? ונניח שאתה צריך לאהוב את העולם, אז מה אם אתה לא עושה את מה שאתה צריך? לא, צריך לאהוב את העולם, ואתה לא אוהב את העולם, ורע לך מזה. למה? אולי צריך לאהוב את העולם, אני לא אוהב את העולם, ולא רע לי מזה שאני לא עושה את מה שאני צריך. מי החליט שאני צריך לעשות את מה שאני צריך? ונניח שאני צריך לעשות מה שאני צריך, מה אני לא עושה, מי אומר שחייב להיות לי רע מזה? הלאה, עוד משפט? אוקיי, רגע, לא, אבל בוא נמשיך עכשיו. רגע, עוד משפט. עוד משפט, רע לי שאני לא מסוגל לקום בוקר לחייך ולאהוב את העולם. איזה עוד אפשר? במה עוד אפשר להטיל פה ספק? במה עוד אפשר להטיל פה ספק? במילה העולם. איזה ספק אפשר להטיל לגבי העולם? כל העולם, רק העולם. נכון, נכון. שאתה אומר, אני לא מסוגל לחייך ולאהוב את העולם. אולי אתה לא אמור לאהוב את העולם. אולי אתה אמור לאהוב שלושה דברים בעולם. אולי אתה אמור לאהוב דבר אחד בעולם, נגיד. נכון. נכון, הלאה. עכשיו, ותשימו לב גם להקצנה. אני לא מסוגל לקום בבוקר לחייך ולאהוב את העולם. גם לחייך וגם לאהוב. ומי אמר שלאהוב? ורק לחייך, לחייך. אדוני, אולי רק... מי אמר שאם אתה אוהב, אז זה אומר לחייך, אולי לאהוב זה גם אולי לבכות? נכון, קודם כל נכון, נכון, ודבר שני, ואם אתה נגיד יכול לחייך בלי לאהוב, או לאהוב בלי לחייך, אולי זה גם טוב. הלאה, בוא ניקח עוד משפט. רע לי שאני נפגע במה שאנשים אחרים אומרים לי. הלאה, מה נגיד, תנו דוגמה, מה הנחות יסוד? שמה? רע לי, למה רע לך? אני נפגע ממה שאנשים אחרים אומרים לי ורע לי מזה. הלאה, מה הנחות יסוד? זאת פעם, אז מה, אז אתה רק נפגע? אתה לא נפגע? מי אמר שרע לך בכלל מזה ש... קודם כל, האם באמת, מה אנשים אחרים אומרים לך? באמת אנשים אחרים אומרים לך? מה אומרים לך? שנייה אחת. אוקיי, הלאה, אז תביאו לי בבקשה, איך מטילים ספק? קרא לי שאני נפגע מה שאנשים אחרים אומרים לי. מה, איך אנחנו מטילים בזה ספק? נו, מחשבות. מכל מה שאנשים אחרים אומרים לך? אוקיי, מכל מה שאנשים אחרים אומרים לך, מה הם אומרים לך? אתה חייב להיפגע מזה, אתה לא חייב להיפגע מזה, ונניח שאתה חייב להיפגע מזה, אתה חייב להיפגע מזה הרבה, חייב להיפגע מזה קצת. אולי זה בכלל מחמיא לך שאנשים אחרים אומרים לך דברים רעים. אתה יכול בבקשה משקט, אתה יודע? הלאה, עוד מחשבות על זה. אני נפגע ממה שאנשים אחרים אומרים לי. מה עוד אפשר לנטרל לזה? מי אמר שצריך להיפגע בכלל מה שאנשים אומרים לך? השאלה גם אם זה כל האנשים. אתה רק נפגע מזה? רק רע לך מזה? רק נפגע. אני מבין שצריך הוא בין הרחבה לצמצום, נכון, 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 נכון. מה הרחבה לצמצום? מה? הרעיון הוא שהבן אדם בסופו של דבר יגיד נכון. אם נניח שאנשים אחרים אומרים לי דברים רעים, ונניח שהם מתכוונים לזה, ונניח שהם מתכוונים רק לזה, לא בוא ננסה רגע, מההיבט שאנשים אחרים צוחקים עליי, אז מההיבט שהם מתכוונים לזה, ומההיבט שאכפת לי, ומההיבט שזה משנה, ומההיבט שאני לא רוצה, זה מההיבט הזה רע לי. נכון, אז מה, אבל יש עוד מלא היבטים שלא רע לך. מי אמר שהם נגדך? מי אמר שהם רק נגדך? מי אמר שזה אמור להיות אכפת לך שהם נגדך? מי אמר שאמור להיות אכפת לך שאכפת לך? זהו, כאילו יש עוד מלא היבטים. מה עם כל ההיבטים האלה? הם לא קיימים. מה שקורה אצל הבעיה שהוא לוקח איזה היבט, לוקח היבט רע. נכון שאם נאמר שככה וככה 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 וככה, אז ככה דבר רע, נכון, יפה. זה מה שהוא ננעל. נגיד בן אדם, נגיד, הבחורה נגיד לא נתה לו לטלפון, אז הוא מריץ בראש תרחיש. אוקיי, בוא נניח שהיא ראתה את ההודעה, בוא נניח שהיא מסננת, בוא נניח שהיא מסננת כי היא לא רוצה לדבר איתי, בוא נניח שהיא לא רוצה לדבר איתי, לא... כי נפגע ממני, בוא נניח שעכשיו היא לא תרצה אותי יותר, ואני אשאר לבד, ויהיה לי רע, וכל החיים יהיה לי רע.
אבל זה מלא הנחות יסוד. מי אמר שהיא ראתה? ומי אמר שאם היא ראתה שהיא לא רצתה לענות? ומי אמר שאם היא לא רוצה לענות זה אומר שהיא לא רוצה אותך? מי אמר שאם היא לא רוצה אותך זה אומר שזה מוחלט? ומי אמר שאם זה מוחלט זה אומר שזה יישאר לבד? מי אמר שאם יישאר לבד זה רע? שנייה. אם הבן אדם אז זוכר את כל הדברים האלה, אז הוא אומר, נכון, מהבט הזה והזה והזה והזה, וזה רע לי. אבל אז רע לו 5%, לא רע לו 80%. הבן אדם מה שקורה אצל אנשים שהם בשליליות, שהם יש איזו מחשבה רעה שהיא נכונה מהבט מסוים, והם לוקחים אותה כאילו זה נכון באופן מוחלט. אבל אז כשאתה עושה את האנליזה הזאת, ואז אתה מגיע, אתה מסכנה שזה רע לך, אבל בסך הכל יש עוד היבטים. זה לא רע שרע לך, השאלה כמה רע לך. יש עוד היבטים לזה. ואז מבית מסוים ראה לך 5% ומיתר ההיבטים לא ראה לך בכלל. אז איך זה כאילו... אז מה... אז איך זה מוביל אותו שלא ראה? נגיד שנושבת עליך רוח קרה, זה עושה לך טוב או רע? רוח קרה? כן. יפה. אם זה באמצע החורף בעוצמה מאוד קשה, ואת עומדת באמצע הקוטב, ואת עומדת לקפול למוות, זה רע. אבל אם את באמצע הקיץ במדבר, זה טוב, נכון? יפה, זאת אומרת, אם היה מגיד יש לו מחשבה רעה, השאלה מה העוצמה של המחשבה הרעה? אם זה מחשבה רעה שהוא לוקח את האופציה הרעה ורואה רק את האופציה הזאת, הוא אומר, טוב, אני מניח ככה ומניח ככה, את כל ההנחות השליליות שיכולות להיות הוא מניח. אז באמת, מה באמת הוא בעיה? אבל אם יש לך סתם איזה מחשבה רעה, זה לא בהכרח רע. אפילו כיף, וואלה, יש איזה מחשבה רעה, עכשיו יש גם דברים טובים יוצא מזה. אפשר להגיד משהו? כן. כל פעם שאני שומע זה קופץ לי מחשבה שאומרת כאילו זה לוקח מבחינתי מה שאני רואה זה לוקח ללא משנה וכל פעם אני מרגיש שזה דופק אותי איפה שהוא שמה? שיש בזה חיסרון האם יש בזה חיסרון? מה האמת? יש בזה חיסרון? אני... אם נניח שהשכל נכון ונניח שאתה רוצה מושלם ונניח שזה וזה נכון, יש חיסרון אז מה? נכון, יש חיסרון אז אתה רק רוצה מושלם, הנה, אתה רק רוצה מושלם, או אתה גם רוצה מושלם, אולי אתה גם לא רוצה מושלם. הנה אותו דבר, אני רוצה מושלם, האם אתה רק רוצה מושלם, אולי אתה גם רוצה לא מושלם, אולי זה גם לא משנה לך אם זה מושלם או לא מושלם. אז נכון, מהבית שאתה רוצה מושלם זה בעיה, אבל יש גם מהבית שאתה לא רוצה מושלם, יש מהבית שאתה רוצה לא מושלם, ויש מהבית שזה לא משנה לך אם זה מושלם או לא, מה עם אלה? אוקיי. גם לא קיימים, ויש מהבית שאתה בכלל לא בטוח אם יש הבדל ממושלם או לא מושלם, מה עם זה האופציה הזאת? יש מלא היבטים, זה לא רק כמו שזה נראה. אוקיי. יש גם להטיל ספק בהם, נגיד רע לי בגלל שמכל מה שאני אומר לעצמי. אבל זה נראה לי כבר משהו אחר. כאילו זה כמו לשאול האם באמת זה הסיבה שרע לי, אולי רע לי מזה שאני אומר לעצמי משהו ולא מזה שהם אומרים לי. זה כמו לחקור למה. אתה צודק, אבל לקחתי רק אפילו את המשפט הזה כשעצמו, כאילו מי אמר, מי אמר, מי אמר, מי אמר. הלאה. בוא נגיד עוד משפט. רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני. רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני, רע לי, למה הוא יותר טוב ממני? מי אמר שהוא יותר טוב ממך? ככה אני חושב, שיותר טוב ממני. שימו לב, שימו לב, שימו לב למשהו מעניין, שימו לב למשהו מעניין. אם המשפט היה רע לי כי למישהו אחר יותר טוב ממני, מי אמר שהוא יותר טוב ממך? אבל המשפט היה רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני. אז זאת אומרת שהוא מראש, גם כשהוא כתב את זה, הוא כבר הטיל ספק. האם באמת רע למישהו אחר? אולי רק אני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני? בסדר, אז איך ממשיכים להטיל בזה ספק? לא, אבל למרות שזה האמת, הוא אומר, מהאמת שאני חושב של... נכון, אז איך הוא חושב? הוא מאמין בזה שמישהו אחר יותר טוב ממני. נכון, הוא אמר מראש, אני חושב לא בכך שזה נכון, אבל מהאמת שאני חושב רע לי. יפה, אז מה הפתרון? איך מטילים בזה ספק? נו? עכשיו נגיד לך, מה אמרות מחשבה למישהו אחר יותר טוב ממני? רע לי מזה, אף פעם לא חווית את זה נגיד. כן, תמיד. אז מה אתה אומר למוח? זה דוגמה, אז מה אם רע? טוב, אתה הלכת על הראשון. אתה אומר בכלל, מי אמר, מה אכפת לי שרע? אוקיי, סבבה. ונניח שאתה אומר, אבל אני לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, אז אם אתה רוצה לא להרגיש רע, אז אתה מקליט את העוצמה של זה. איך, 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 פה במחשבה הזאת, ספציפית. מה אומר עוד פעם? רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני. רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני. אוקיי, אני שואל את עצמי, למה רע לי כשלמישהו טוב ממני? אוקיי, למה באמת? נכון, כי אני מרגיש שהוא יותר טוב ממני ואני רוצה שלי יהיה טוב כמוהו. רוצה שלי יהיה הכי טוב. למה זה שאני מרגיש... אבל למה זה שאני חושב שלך יהיה טוב, זה תלוי בכלל במישהו אחר בכלל.
כי הוא, אני רואה מול העיניים שיש לו וליאן, זה מזכיר, מגדיל את החיסרון. כן, אבל מה זה כזה, למה זה תלוי בזה? יכול להיות שיהיה לך בלי כל קשר אליו. למה? נכון, נכון, אבל הוא אומר, אבל שאני רואה שלמישהו אחר יש אוכל וליאן, עוד יותר רע לי. אז קודם כל, רע לי כשאני חושב שלמישהו אחר יותר טוב ממני. האם באמת למישהו אחר יותר טוב ממני? בוא נתחיל משם. לא, אבל נניח שהוא חושב שכן, לא, נניח שהוא חושב, אני בכוונה מקווה את זה. מה האמת? שזה נכון, מהבית שאתה חושב שאתה טוב ממך, ומהבית שאתה רוצה שלך יהיה הכי טוב, ומהבית שאתה לא מוכן לראות שלמישהו אחר יותר טוב ממך, ומהבית שאתה לא מוכן להרגיש לך, נכון, רע לך, אז מה? אבל יש מלא היבטים. אבל האם באמת יותר טוב ממך? באמת יותר טוב לא. אולי באמת יותר טוב לא בתחום מסוים יותר, אלא בתחום אחר. נכון. אולי יותר טוב לא כרגע, אולי גם אולי נגיד שיותר טוב לא, אבל גם פחות. אולי הטוב שלו בפחות עוצמה מאשר הטוב שלך כשטוב לך, נגיד. אולי גם זה רק עכשיו, בזמן מסוים, אולי ביום אחר זה לא יותר טוב. אולי הוא מעמיד פנים, אולי בכלל רע לו שאתה חושב שטוב. ומה, אם אנשים היה מהפיקח, אז הוא יודע שגם אף אחד, למרות שבשכל יש את ההיבט שאומר שם יותר טוב מפה, מהבית מסוים בסוף זה מתכזז, אף אחד לא יכול להיות לו יותר טוב ממישהו אחר. בשביל שיהיה לו יותר טוב, זה אומר שהוא נהנה יותר, בשביל לנות אותו הוא היה חייב לסבול יותר, אז אי אפשר שמישהו ירגיש יותר טוב ממישהו אחר. הלאה, בוא ניקח עוד משפט. למה זה מחויב? האם זה מחויב מצד ההגדרה? בסוף זה מצטמצם, נהיה אפס, נהיה... נכון, נכון, נכון. האם זה מחויב מצד ההגדרה? מה הסיפור של זה? למה? איך הגעת למסקנה הזאת? מה, זה כמו קשת? כמה שאתה מותח כמה? בשביל ליהנות, אתה צריך לסבול. בשביל ליהנות מזה, שיש לך, אתה צריך להיות רעב. בשביל ליהנות מזה שאתה אוכל, אתה צריך להיות רעב. אתה לא יכול ליהנות מהאוכל יותר ממה שהיית רעב קודם. זה הגיוני לך? הגיוני לי, אני יודע. יופי, מספיק, דיינו. אז מהצד הזה, זה אומר שבשביל שהוא ייהנה מהאוכל, הוא היה חייב להיות רעב קודם. מהצד של ההגיון הזה. יופי, אז אם הוא לא היה רעב, אז לא משנה כמה הוא אוכל, הוא גם לא ייהנה מהאוכל. נגיד שבן אדם מאוד רעב, הוא אומר, תראה כמה הוא אוכל. נגיד. אוקיי, אבל אם הוא לא היה רעב, הוא לא יכול ליהנות מהאוכל. זאת אומרת שהוא גם היה צריך להיות רעב מתישהו. אם הוא לא היה רעב, הוא לא נהנה יותר ממך מהאוכל. אם הוא היה רעב, בשביל... אתה אומר, לא, הוא נהנה יותר ממני מהאוכל. זאת אומרת שהוא היה גם רעב. נכון. אתה מבליט את החיסרון של ההוא בעצם. כן. הלאה, רע לי שאני... הוא רוצה, ככה הוא מראה לי, שאני רוצה לדבר עם המשפחה שלי ולא יודע למה. מה? לא חסרות סיבות, אדוני. חסרות סיבות, למה? כל דבר במציאות שאתה לא מוצא. זה הכל מזדהם. לא, סתם, באמת, הוא מראה לי שאני רוצה לדבר עם המשפחה שלי ולא יודע למה. שכתב את זה מאוד מוכשר. אוקיי. יש ככה, רע לי שאני לא מצליח לדבר עם המשפחה שלי עם אנשים בכללי, רע לי שאני רוצה לדבר איתם ואני לא יודע למה. הלאה, אז בוא נתחיל, רע לי, בוא נתחיל ככה, רע לי שאני לא מצליח לדבר עם המשפחה שלי עם אנשים בכללי, מה ההפך של זה? מה הנחות היסוד? האם באמת... סגרו שם את הדלת. שמאלה. אוקיי. האם באמת אתה לא מצליח לדבר? האם באמת אתה לא מצליח לדבר? כן, לא מצליח לדבר, לא מרגיש בנוח לדבר. אוקיי, אז יפה, זה לא שאתה לא מצליח לדבר, אתה לא מרגיש בנוח לדבר. אוקיי, אתה לא מצליח לדבר בכלל, אף פעם לא הצלחת לדבר. לא, לשאול אף פעם לא הצלחת לדבר, הוא אומר, לא, פעם הצלחתי לדבר, עכשיו אני לא מצליח, לכן עוד יותר רע לי. אז בכל מקרה לשאול, נגיד, אתה רק לא מצליח לדבר, אתה גם מצליח, גם לא מצליח, ונניח, או עם אנשים בכללי, בכלל אתה לא מצליח לדבר, מה זה אומר לא מצליח לדבר? מי אמר שאתה צריך להצליח לדבר? מי אמר שאתה אמור לדבר? מי אמר שזה טוב לדבר בכלל? ונניח שאתה לא מצליח לדבר, אז למה אתה לא מצליח לדבר? מי החליט שאתה צריך לדבר? אולי תגיד, אני טוב לי מזה שאני מצליח לא לדבר. טוב לי מזה שאני... אין לי אובססיה לדבר, או אין לי את הצורך, נגיד... אולי זה שאין לך את היכולת לדבר עם אנשים, אולי זה בכלל יתרון, אולי זה יותר טוב, אולי ככה אתה לא נקשר אליהם ואתה לא תפחל לאבד אותם, נגיד. הלאה, רע לי שאני רוצה לדבר עם משפחה שלי ולא יודע למה. אתה חייב לדעת למה? אם אתה לא יודע למה, אז מה? מי חייב שאתה צריך לדעת למה? אז אתה לא יודע למה, אז מה? מי... אתה באמת לא יודע למה? בכלל אתה לא יודע למה? אתה רק לא יודע למה? אז מה אם אתה לא יודע למה? הלאה, רע לי שאני מרגיש שאני נשלט על אחרים או משהו. שולט. לא, אבל תבינו איך המוח משגע את הבן אדם. שימו לה משפט הבא.
רע לי שאני מרגיש שאני נשלט על ידי אחרים, רע לי שאני מרגיש שאני שולט על אחרים. כאילו כל אפשרות שאפשר, כל זווית שאפשר לראות את הדבר כרע, בוא נראה אותו כרע. וגם לא נכתוב רק אם, בוא ניקח את הכל, כל מחשבות שרע. נכון. אבל מה האמת? שמה רבי נחמן אמר? שאם היו יודעים את כל החסרונות של הדבר, כבר היו רואים את המושלם. זאת אומרת, אם הבן אדם באמת היה אומר רע לי מזה שאני חופר לעצמי במוח, אז היה מפסיק לחפור לעצמו במוח, ואז לא היה לו רע, אבל בזה הוא רואה עוד יתרון. אמן? זה רע לי מזה ורע לי מזה ורע לי מזה. תגיד לי, ומזה שאתה... עכשיו נגיד לו, וגם רע, אבל מה האמת? שיהיה לופ. לא, אבל רע לי מזה שאני חופר לעצמי, ואני עדיין ממשיך לחפור לעצמי. אוקיי. אבל אם זה חוסר בחירה מוחלטת, אז למה אתה אומר אתה? בוא נמשיך. רע לי שאני מרגיש שאני נשלט על ידי אחרים. נגיד בי אומר רע לי. למה רע לי? כי אני מרגיש ששולטים בי. איך מטילים איזה ספק? האם בכלל שולטים? האם שולטים בך? כמה שולטים בך? מי שולט בך? שולטים בך קצת? שולטים בך הרבה? אלה ששולטים בך, אתה יכול להתנגד, אתה לא יכול להתנגד, אתה יכול להתנגד קצת, אתה יכול להתנגד הרבה, לא יכול להתנגד בכלל, ונניח ששולטים בך כולם כל הזמן. זה רק רע. מי אמר זה לא טוב שישלטו בך? שישלטו בך. אז אני לא אשיג את הרצונות, אז אני לא אשיג את הרצונות, אולי אתה רוצה שלא תשיג את הרצונות. הוא כתב שזה מה שהוא מרגיש. בסדר, לא, בסדר, אז בוא נבדוק עד כמה זה נכון, בוא נבדוק עד כמה זה נכון. בוא נבדוק עד כמה זה נכון, הלאה. מה, מילה 10 דפים של רלי? כן. זה טוב, זה טוב. אז מה, אם היה מוסיף את דף ה-11, היה נפתור את כל הבועות, הלאה. רלי שאני מרגיש שאני שולט על אחרים, אם היה מרגיש רע מזה שהוא אומר, אני מרגיש רע מזה שאני שולט על אנשים אחרים. מה הפתרון? אתה רק שולט, גם שולט, כל הזמן שולט, אולי זה טוב שאתה שולט, אולי זה יותר טוב שאתה עושה דבר שלא טוב. אולי אתה לא שולט בכלל, מי אמר שאתה שולט בכלל? כן, זה עדיין... רע לי שאני לא יודע לגרום לאנשים לאהוב אותי. הלאה, תביאו לי, מה אתה לא צפק? אני לא יודע איך לגרום לאנשים לאהוב אותי ורע לי מזה. מה אתה לא צפק? מי אמר שצריכים לאהוב אותך? נכון, מי אמר שצריכים לאהוב אותך? ואם אתה באמת לא יודע לגרום להם? אתה בכלל לא יודע איך לגרום להם? אתה רק לא יודע איך לגרום להם? תבין, אתה רוצה שאהבו אותך. הלאה. רע לי שאני רוצה לגרום לאחרים להעריך אותי. רע לי שמה? אני רוצה לגרום... אולי אתה לא רוצה. קם בבוקר, אני רוצה לגרום לאחרים להעריך אותי. למה, איך רע לי מזה? למה אני רוצה לגרום לאחרים להעריך אותי? רגע, רע לך מזה שאתה רוצה? כן, כן. שהם יגרו... אני מרגיש שאני... כן, אני מרגיש שאני רוצה לגרום לאחרים להעריך אותי, ולכן רע ורע לי מזה. תסתכל, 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 יש ככה. יש רע לי מזה שאני לא יודע לגרום לאנשים לאהוב אותי. יש רע לי שאני רוצה לגרום לאחרים לאהוב אותי. גם רע לי מזה שהם לא אוהבים אותי, וגם רע לי מזה שאני רוצה שהם יאהבו אותי. גם מזה רע לי. אז מה ההיפוך של זה? אולי אתה לא רוצה. יפה, ומה עוד? ונניח שאתה רוצה. רק רוצה. ואם אני רוצה. לא, אני גם רוצה, גם לא רוצה. חייב לרצות. שנייה, בוא נניח ככה, אוקיי, כן. לא, לא, כן, למה לא? רע לי שאני רוצה לגרום לאחרים לאהוב אותי. איך מנטרלים אותו? אז אתה אמרת, האם אתה רק רוצה? לא, אני גם רוצה, גם לא רוצה. מה אתה אמרת? אולי זה טוב שתרצה. איפה? אולי זה טוב שאתה רוצה, כי זה הכיוון. טוב, זה אומר אולי לא רע לי, זה לאט לספק ברע לי מזה. שאלה. איך אתה... רגע, שנייה, מה אתה אומר? זה לספק בזה שרע לו מזה, אולי טוב לך מזה שאתה... לא, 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 מהכיוון שאולי טוב לי, אולי טוב לי, התכוונתי משהו אחר. להגיד, אולי זה טוב. אני רוצה, אני רוצה לגרום לאחרים לאהוב אותי, ורע לי מזה, למה? אולי זה יותר טוב שאתה רוצה לגרום להם לאהוב אותך. זהו, אז אני רוצה לעשות לך שאלה לגבי זה. מה אתה אומר? כשאתה נניח ניגש לזה, ומעניתי יותר חשוב, לא ה... כאילו, נניח יש כבד יותר, קל יותר, לפי מה אתה מחליט? מה זה משנה? זה משנה, למה? אתה חושב שזה משנה? כן. אוקיי. מהפעם שזה משנה. שאלת לפי מה אתה מחליט. לא, לפי מה אתה מחליט, זה דוגמה בא לך מישהו, סתם, זה דוגמה חשיבה. בא לך, אני שואלים אותו, היום אני אכנס לו במחויב הכבד יותר. לא במחויב הכבד. המטרה לגרום לבעיה משני להרגיש טוב נניח. אוקיי, זה היה משהו חשוב. אז מנסים, עד שמשהו זז, כן, מה אכפת לך איך תגיע לשם? לא, אבל השאלה מה כן יהיה יותר אפקטיבי, זה מה שאני אומר. בוא ניקח עכשיו מחשבה אחת, ניכנס יותר פנימה, בסדר? רע לי כשאני... סתם תראו משהו מעניין, נגיד ככה. רע לי כשאני מסתכל על מישהי והיא לא רוצה, רע לי כשאני מסתכל על מישהי והיא כן רוצה. כאילו בשני הצדדים. רע לך בכל מקרה. כן. רע לו וזהו. אה? רע לו וזהו. רע לי מזה שיש קיר, רע לי מזה שאין קיר. שניהם רע לבן אדם. אבל
יש חיסרון בזה, יש חיסרון בזה. בוא נגיד ניקח. הנה, ורק לך המשפט הבא, רע לי כשרוצים אותי ורע לי כשלא רוצים אותי. בוא נגיד ניקח את המשפט הזה, רע לי כשמישהי לא רוצה אותי. הלאה, בוא תביאו, תטילו בזה ספק. הלאה, רע לי. רע לי כשמישהי לא רוצה אותי, מה הדינמיקה? האם היא באמת לא רוצה אותך? כן, היא באמת לא רוצה, עכשיו נזרום איתך, היא באמת לא רוצה. היא רע, לא, היא גם רוצה וגם לא רוצה, אבל היא יותר לא רוצה, ורע לי מזה שהיא לא רוצה. מי אמר שצריך להיות לך רע מזה שהיא לא רוצה? רע לי מזה, לא יודע, רע לי מזה, רע לי מזה. מה טוב, טוב שמה? שהיא לא רוצה אותך. למה שזה יהיה לי טוב? מה טוב בזה? אני רוצה אותה, היא לא רוצה אותי, זה רע. מי אמר שצריך להיות לך רע? אני לא יודע, זו התשובה, כי אם אני רוצה אותה והיא לא רוצה אותי, אז אני אגד רצוני, אז רע לי עם זה. חייב. בוא ניכנס, לא נעלה התנגדויות. אולי אתה לא רוצה אותה. אה? אתה לא רוצה אותה. אני מרגיש, נכון, יש זווית שאני לא רוצה אותה, אבל יש גם זווית שאני כן רוצה אותה, מהזווית שאני רוצה אותה והיא לא רוצה אותי, מהזווית הזאת רע לי. מהזווית הזאת, אבל יש עוד זוויות. בסדר, הבנו שיש עוד זוויות. מה עם הזווית שרע לי? מה לעשות, זה מה יש. רע לי מזה שזה מה יש, רע לי מזה שזה מה יש. לא מקבל זה מה יש, מה זה זה מה יש? טוב, אתה השאר הלכת לזה מה יש. שאלה, רע לי מזה שאני חושב שאין מה לעשות ואני לא בטוח שאין מה לעשות. חייב שזה יהיה ככה? אה? חייב שזה יהיה ככה? שנייה, אולי לא רע לך, אולי לא רע לך בכלל. איך אתה רשם? רגע, עכשיו אנחנו מדברים איתך. כן, מה את אומרת? אני אומרת, מכל דבר רע לך, אז בכלל לא רע לך. לא, וגם רע לי שלא מכל דבר רע לי, אלא רק מחלק מהדברים, על ידי זה עדיין המוח ממשיך לשמר את הרע. מה רע ברע? רע, מה לעשות? אולי רע זה טוב והטוב זה רע. הלאה, אתה עכשיו, אתה בוא תמשיך. אתה עכשיו, תורך. רע לי כשמישהי לא רוצה אותי, כן, מה אתה מעלה התנגדויות? בוא נגיד דוגמה, מה אמר לך רע לי בזה שמישהי לא רוצה אותי, אתה עכשיו צריך להעלות התנגדויות למחשבה שלו. רע לי בזה שמישהי לא רוצה אותי, אז אני אומר, בטוח לא רוצה? לא יודע, אבל מרגיש לי שהיא לא רוצה. אולי כאן רוצה. יכול להיות, אבל עובדתית היא אמרה לי שהיא לא רוצה אותי. מה זה משנה? אבל אני לא אכפת לי מי רוצה אותי, לא רוצה שהיא תהיה איתי, עובדתית היא לא איתי, היא לא רוצה לבוא איתי, אז זה בעיה. אולי זה יותר טוב. מה יותר טוב? שהיא לא איתך. זה גם יותר טוב מהביתים מסוימים, אבל יש הביתים שאני רוצה אותם, מהביתים האלה זה רע לי שהיא לא איתי. חייב שתהיה. אני איתו עכשיו, הלאה. מהביתים שלי רע לך, אז רע לך? מה אתה אומר? לא, מהביתים, זה נכון שיש גם דברים טובים בזה שאני לא איתה, אבל יש גם דברים רעים בזה שאני לא איתה. אני רוצה אותה, יש חסרונות שהיא יכולה למלא לי. איזה דברים רעים? כל מיני רצונות. יש רצונות. אולי זה טוב שאין את הרצונות האלה. אז אולי זה טוב שאין את הרצונות האלה. אתה צודק שיש גם דברים טובים בזה שאין את הרצונות האלה, ויש גם דברים רעים. זה טוב. לא, יש אבל, נכון, אבל יש גם צד לחשוב שזה רע, ורע לי מהצד הזה. יש גם קצת לראות את זה כרע, ורע לי מה הצד הזה. שום דבר לא מצליח לפתוח לך את הפתחים, נכון? שמה? שום דבר לא פותח לך את הפתחים. אני עכשיו, את יודעת מה עכשיו? נדבר איתו, הלאה. תמשיך. מה אתה אומר? כאילו אתה אומר, זה מחויב שיהיה רע. כן, נכון. אז טוב מאוד, אז אולי טוב. מה טוב? טוב שיהיה רע. אולי טוב שיהיה רע, אולי טוב שתבין את עצמך סוף סוף, מה קשור לבין את עצמך? אתה אומר, רע לי כשמישהי לא רוצה אותי, מה עוזרים לו עכשיו? טוב, אתה אומר מה לעשות, מה אתה אומר? אני אומר שיש, בוא נתחיל מההתחלה, בוא נעשה את זה בדינמיקה, אתה אומר, רע לי מזה שמישהי לא רוצה אותי, מה אתה אומר לו על זה? תן את המשפט על זה. אני, תראה, מה שאני כאילו, אני עדיין מנסה לעצב את זה אצלי בראש. כאילו בדרך כלל מנסים, מה שאני בדרך כלל מנסים זה להטיל ספק בתהליך עצמו, אבל הוא כבר מגיע לתמונה עצמה, אומר התמונה הזאת היא חרה וממנה אני מפחד, וכל הדברים האלה בדרך לא נותנים, אז כאילו להניח שזה נכון, ואז להטיל שם, כאילו לתת בראש בשפיץ. נו בסדר, נו אז. זהו, עכשיו אני חושב איך לעשות את זה. עכשיו פשוט, המוח שלך אומר, חרה לי שמישהי לא רוצה אותי, מה אתה אומר למוח שלך? עכשיו אני רוצה להגיד משהו, נגיד שבא בן אדם, אני רק רוצה להסביר משהו, אוקיי. בסדר, רע לי זה שאני לא מצליח להגיד, אוקיי, נו, אז רע לי. מה עושים?
אני אבל לא מצליח להגיד את זה. הנה, בן אדם אומר, אני לא מצליח לקבל את הרע. אתה אומר לו, תקבל את הרע, זה הפתרון. לא. אתה אומר, רע לי, אז מה? זה לא, זה ה... תלוי, תלוי באיזה סיטואציה, תלוי מה אני רוצה גם שם בתוך הסיפור הזה. אבל יש דברים לפעמים שאני חושב שזה... אם אני אטיל ספק בהם, אני מרגיש שזה יפוק אותי בכיוון הפוך. ולכן אני מעדיף לפעמים פשוט לא... אני רגע רוצה לתת פרספקטיבה. נגיד שמישהו אומר, רע לי מזה שם, רע לי מזה שם, רע לי מזה שם. אלף פעם, מאה אלף פעם, אוקיי? עכשיו השאלה היא, הבן אדם שכביכול מנסה לעזור להוא שמאשים את המציאות, רע לי מזה ורע לי מזה ורע לי מזה, השאלה היא, הבן אדם עצמו, האם כשהמחשבות האלה עוברות לא בראש, מה הוא יודע להגיד להם? אם אתה, אם אומרים לך, אם לך, נגיד, רע לי שלא רע לי מספיק כדי לשנות עצמי. מה האמת? שזה המחשבות הכולה. נכון, אבל אם אתה, נגיד אישית לדוגמה, נגיד אתה נגיד לא יודע מה לעשות עם זה, אז מה אתה עכשיו תגיד למה אומר, רע לי מזה, נכון? מה לעשות? זה אותן תשובות. מה? בשורה התחתונה, זה אותן תשובות. זה מה שאני אומר, אני אומר שמי שלא יודע לתת תשובות לעצמו, אז אני לכן שואל, נגיד שעכשיו המוח שלך אומר לך, רע לי שלא רע לי מספיק כדי לשנות עצמי, מה אתה אומר למוח שלך? זאת השאלה. רע לי שלא... ומה אני רוצה? נגיד שעכשיו פתאום נכנסת לך המחשבה למוח, רע לי שלא רע לי מספיק כדי לשנות עצמי, מה אני רוצה? והמצב עוד יותר חמור, כי אני גם לא רוצה שיהיה לי רע, ואני גם רוצה לשנות עצמי. שאלת מה אני רוצה? זאת האמת, אני רוצה לשנות, אני רוצה שיהיה לי טוב, בלי שאני צריך לשנות עצמי, ובלי שיהיה לי רע כדי להצטרך לשנות עצמי. זה מה שאני רוצה. אבל אני חושב שיש חוקים, ואני חושב שמחויב שיהיה לי רע כדי שאני רוצה לשנות עצמי, ורע לי מזה, כי גם לא רע לי מספיק. אוקיי, אם יש חוקים, כן. ואם מחויב שלפי החוקים האלה עזרה, אז צריך להציץ לכם בחוקים. לא אם מצד החוקים, הוא אומר יש חוקים, לא יודע, אמר אף מילה, יש חוקים, מצד החוקים מחויב... אז אתה בעצם טוען שבהם יכול לשנות עצמו בלי שיהיה לו רע. זה מה שאתה טוען. כן, אני מדבר איתו. לא יודע, אני אומר, אם יש חוקים, ומצד החוקים מחויב שיהיה לי רע, והם מחויב... אני גם לא בטוח אם החוקים נכונים או לא. אוקיי, אז בודקים אם הם נכונים. הנה, בוא נבדוק. אתה חושב שאפשרי שמה משנה את עצמו בלי שיהיה לו רע קודם? שישנה את עצמו בלי שיהיה לו רע? כן. מה ההגדרה של שינוי? שינוי זה מצב, אם ההגדרה של שינוי זה ממצב... תגיד כן או לא, מה אתה מסתבך? זה לא מסתבך, תלוי מה הם מתכוונים, אין פה הסתבכות. אז תשאל, למה אתה מתכוון כשאתה אומר ש? שאלתי, לא, מה, שאלתי כבר... מה השאלה? אוקיי, אם אתה מגדיר, מה אתה מתכוון ש לשינוי? לקום בבוקר לעבוד, לעשות שינוי בחיים. אתה יודע מה, משהו כאלה נגיד. זה שינוי ממשהו, משינוי מרע לטוב? כן. אוקיי, אז הבנו ששינוי זה מרע לטוב, ואם שינוי מרע לטוב, אז אז נכון, אז הבן אומר רע לי, מזה שלא רע לי מספיק כדי לשנות את עצמי, כאילו מספיק רע לי כדי להתלונן לזה שאני לא עושה כלום, אבל לא מספיק רע לי כדי ללכת לעשות משהו. Okay. זה מקרים אמיתיים, הרי כל מקרה כזה, אם בן אדם אחד יסתבר לו הכל... אני מזהה את זה גם אצלי, את הדברים האלה. מספיק רע לך כדי להתלונן על זה שאין לך כסף, לא מספיק רע לך כדי לעבוד עוד שיהיה לך כסף. מה שצריך כסף, מה שצריך... מי ממש צריך כסף, מי ממש צריך לעבוד, מי ממש צריך לעבור מזה לזה. עכשיו השאלה היא המהותית. מה המהות? עכשיו השאלה המהותית, נגיד ממש לא רע לי מזה, רע לי מזה, רע לי מזה, רע לי מזה. אוקיי. ואז שואלים את הבעיה, ומה אתה רוצה? מה אתה רוצה? עכשיו השאלה מה בן אדם אומר ומה באמת הוא מרגיש. בואו ניתן כזה דימוי. אוקיי? מה נקרא תורה בליקוטי מוהר"ן? תביא משם עכשיו. הספר יתפוס יותר טוב. עכשיו... יש ברבי נחמן משפט שאומר ככה, צוהר תעשה לתיבה, ואל המה תחלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצדה תשים, משהו מסוים. עכשיו, הנה ידוע כי סביב רשעים יתהלכון. יש איזה כמה פירושים. פירוש אחד אומר, הרשעים הולכים סביב סביב, הם לא הולכים ישר, הולכים מסביב. ויש עוד פירוש שאומר, סביב רשעים יתהלכון, שהבן אדם סביבו הולכים כל מיני כוחות רשעים. בכל מקרה ככה, הסיטרא אחרא מסבבת את הקדושה. ומי שכבר נמשך אחר עבירות, זאת אומרת, מי שכבר רגיל לחשוב מחשבות שליליות הרבה שנים,
ונמשך אחר עשית רעה אחר ושם מקומו חס ושלום. הוא כבר רגיל בעצבות, כי בעצבות זה טבע שני, יש לו דיכאון זה טבע שני, חשיבה שלילית זה טבע שני, ייאוש, פסימיות, הכל זה טבע שני שלו. והם מסבבים אותו מכל צד. כאילו כבר המחשבות השליליות כבר רגילות, הוא כבר רגיל לחשוב שלילי, הכל זורם לו, כאילו, בטבעי שלו זה שלילי. וכאשר יעורר רוחו לשוב אל השם, ואם הוא פתאום אומר, טוב, אני עכשיו רוצה להתחיל לשמוח, להיות חיובי, לעשות משהו, קשה לו מאוד להתפלל ולדבר דיבורים לפני השם. אבל הוא מאוד מאוד לא מסוגל לחשוב שום מחשבה חיובית. הוא רוצה להגיש טוב, טוב, בוא נחשוב משהו חיובי, לא מסוגל. כי הם מסבבים אותו מכל צד, לכל אחד לפי נינו כנה. למה? כי אם יש לו אין סוף מחשבות שליליות בראש, ולא מצליח, אין. כל מחשבה חיובית שבאה לו, פתאום הוא מתחיל להטיל ספק. מי אמר שזה נכון, מי אמר שזה טוב, אולי זה רע, בדיוק. מיישם את מה שהסברנו הפוך, אם מסמכים מסם המוות, הוא לקח את זה לכימון של סם המוות. ומחמת שאי אפשר לו להוציא דיבור לפני אליהם בתחיל לברכים ובחיות כראוי, וכאילו מאחר שהוא לא יכול לחשוב שום מחשבה חיובית ולאחז בה, לכן כל הדיבורים והתפילות שהוא מדבר לא יוכלו לבקוע מחיצות המסכים המבדילים, אלא תמעלה ונשארים למטה תחת המסכים. ולכן כל מחשבה חיובית שהוא חושב, לא עוזרת לו בכלום, כי טיק טק נעלמת, תוך שנייה המוח כבר הופך לו. הוא אומר, טוב, אבל בוא נראה מה טוב בזה, אז המוח מוצא לו חמישה דברים שרעים במה שהוא חשב שזה טוב. במקום שיהיה הפוך, שברע הוא ימצא חמישה דברים טובים, אז עכשיו בכל דבר טוב הוא מוצא חמישה דברים רעים. אז מה רבי נחמן אומר? לא, הוא לא יכול לבקוע את המסכים עד שיזכה ושוב באמת ודבר את הדיבורים בתחיל לברכים ומעומק הלב, אז מבקע הדיבור המאיר את כל המחיצות במסכים. רבי נחמן אומר, תקשיב. כשאתה תגיע למצב שאתה עושה את הדברים מתוך אמת, אם אתה תתפלל באמת מעומק הלב שלך, אז זה יתפוס. ואז רבי נחמן שואל, אז נשאל את השאלה, טוב, אבל איך אני יכול להגיע למצב שאני אבקע את כל המסכים? אך איך יזכה לזה? איך בינם יכול לזכות למצב שלמרות שיש לו אין סוף מחשבו של להיות ורע לו וזה ודיכאון מיואש או אובדן, בכל זאת הוא הצליח לצאת מהלופ, איך יזכה לזה? העיקר שהכל תלוי בו הוא אמת. העיקר שהכל תלוי בו הוא אמת. ללכת בדרך אמת לפי מדרגתו. עכשיו מה זה אומר לאמת? אתה אומר, אבל אני לא יודע מה האמת, איך אני יודע מה האמת? אבל מה האמת? איך אני יודע מה? כל פעם מתקשקשיות. ללכת בדרך האמת לפי מדרגתו. באופן יחסי, אתה יודע מה האמת שלך? יפה, באופן יחסי אל תשקר. לדוגמה, לדוגמה, במקום להגיד, רע לי, כשאני רואה שמישהו אחר יותר מוצלח ממני, תגיד, באופן יחסי גם רע לי, מכך שאני חושב שמישהו אחר יותר מוצלח ממני, ומאבד שיותר מוצלח ממני, מאבד הזה רע לי, מאבד שזה לא משנה אם אני אהיה מוצלח, לא רע לי, מאבד שזה זה לא רע לי, מאבד הזה מה זה רע לי. תן את כל האמת, תצמד לאמת לפי מדרגתך. למה? אני אסביר. כי אם בן אדם לוקח, דוגמה, מישהו אחר יותר מוצלח ממני, וזה לא אמת, הוא גם יותר מוצלח, ממך גם לא יותר מוצלח, נכון? הוא 90% יותר מוצלח בעיניך, בעיניך, 90% יותר מוצלח, אין בעיה, אבל 10% הוא לא יותר מוצלח. אז למה אתה אומר הוא יותר מוצלח? למה אתה מקצין? אם הבן אדם לא מדייק בזה, אין אפשרות בעולם שהוא יגיד לא אכפת לי שרע לי. אין אפשרות בעולם שגם את הרע לי הוא יגיד בכלל זה טוב לי שרע לי, או בכלל אני אבדם את טוב לי, אין אפשרות, כי הוא משקר בדברים הקטנים. אפילו בשכל הפשוט הוא משקר. נגיד בן אדם אומר, רע לי מזה שאף אחד נגיד לא אוהב אותי נניח, אוקיי? באמת אף אחד לא אוהב אותך, זאת באמת האמת. תגיד, רע לי מזה שאני מרגיש באופן יחסי שרוב האנשים שאני מכיר בתקופה הנוכחית לא אוהבים אותי, סבבה. תצמצם את זה דייק. משם אני אתקדם לאט לאט ל... אם רק לא אוהבים אותך, אם גם לא אוהבים אותך, רגע, רק רע לך מזה, אולי טוב לך מזה. אבל אם בן אדם לא מדייק, אבל אם בן אדם לא הולך, אם בן אדם לא נצמד לאמת לפי מדרגתו, הוא בצרה צורה. שימו לב עוד פעם לניסוח הבא, העיקר שהכל תלוי בו הוא אמת, ללכת בדרך אמת לפי מדרגתו. אתה לא יודע מה האמת? באופן יחסי תוודא שאתה לא משקר ביחס למה שאתה חושב שהאמת. כי חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, והוא יסוד והוא יסוד הכל. אמת הוא ראש תוך סוף, וכיוון שהוא במדרגת אמת, אז כביכול נתלבש באור השם יתברך בעצמו, שזה השלמות. אשר חותמו אמת, ואז יוכל למצוא פתחים הרבה לצאת מהחושך והגלות שהוא סגור שם.
שימו לב, כי באמת יש שם פתחים הרבה. רבי נחמן אומר, למרות שבן בטוח שהמצב שלו נואש, ושיש לו אין סוף מחשבות שליליות. הוא בחניון, שמה. והוא לא יודע, נכון, והוא לא נכון, זה גם קפץ לי, כמי ראיתי את הסרט, לפני קראתי את זה, אז התחבר. ואז, באמת יש שם פתחים הרבה. רבי נחמן אומר, תקשיב, יש הרבה מאוד פתחים איך אתה יכול לצאת החוצה מהבור שנפלת אליו. כמו שאמרו רבותינו, בא לי תמי פותחים לו. יש לו פתחים הרבה, ואם יש פתחים, אתה גם יכול לצאת, רק הכסיל בחושך הולך, ולא רואה את הפתחים לצאת. הוא לא רואה שיש פתח לצאת. מה זה הפתחים? אתה לא צפק. מי אמר שככה, ומי אמר שככה, ואם ככה, מי אמר שככה, ואם ככה, מי זה משנה ככה. וזה רק ככה או לא רק ככה. מלא פתחים שיש לך אין סוף אפשרויות לצאת מהרע שאתה נמצא בו, והוא אסור וקשור שם, ולא ייתנו לו לצאת. למרות שיש מלא פתחים, הוא מרגיש כאילו הוא קשור לכיסא ואין שום פתח, כאילו הוא בצינוק. למרות שהוא, בכל להיות שהוא במקום חופשי, בכלל הוא מרגיש שהוא בצינוק. עד אשר יזכה לדבר דיבורי אמת לפני השם, מה זה דיבורים מהירים לו? והמשכיל המבין יש לו רגע, אך צריך שיהיה האמת, שימו לב, רבי נחמן אומר, אתה צריך להצמד לאמת, אבל אך צריך שיהיה האמת, אמת גמור, ברור וצלול בלי שום דופי. אם היה אומר, כן, אבל נצמדתי לאמת, לא עבד לי. שקר. כן, נתתי לכם דוגמה. מספיק שאתה נצמד לאמת, אבל אתה אומר, כן, אבל אם ככה וככה, אז רע לי, וזה לא נכון, גם לא נצמדת לאמת. מספיק שנחת הנחת יסוד אחת לא נכונה, אל תבוא בתלונות למה זה לא עבד לך. בסדר, אבל אתה מדבר על משהו יחסי. לא משנה, אני רק אומר, אם הבן אדם אומר, אבל נצמד לאמת וזה לא עובד לי, בוא תבדוק איפה אתה לא נצמד לאמת, זה הכל, זה הבת הבן. צריך שיהיה אמת, אמת גמור, ברור וצלול, בלי שום דופי. והמשכיל המבין, יש לו להתפלל כל ימי חייו, שיזכה פעם אחת, כל ימי חייו, לדבר דיבור אחד של אמת לפני השם כראוי. גם צריך, אם אינם היה לו שכל, הוא מנסה פעם אחת שהוא יראה רק את האמת. לא משנה מה, פעם אחת הוא רואה רק את האמת, את כל האמת, ורק את האמת. ויש בזה כמה מדרגות. מי שזוכה לבחינת אמת האמיתי, אז השם אור לו, והוא אור בעצמו, נתלבש באור וזה וזה וזה. רבי נחמן אומר ככה. מי שעדיין לא הגיע למדרגה העליונה של אמת, ואף על פי כן הוא במדרגה של אמת כלשהי, אף כי אינו מהיר בעצמו. מאחר שלא הגיע לאמת הנכון, על כל זה האמת תועיל שיוכל אחר להעיר בו. זאת אומרת, יש שני אנשים שנצמדים לאמת. מי שנצמד לאמת עד הסוף, הוא הופך להיות המקור של האור, ואז הוא יכול להעיר החוצה. מי שהוא נצמד לאמת אבל לא עד הסוף, אז מה עזר לו שהוא נצמד באמת? שאפשר להעיר דרכו. מה זה אומר להעיר דרכו? שאפשר להעביר דרכו אור. שזה כאילו, אמנם אתה לא יכול להעיר, אבל לפחות אפשר להעיר עליך אור, להעביר דרכך אור. זה גם יתרון. אוקיי, ועיקר הכוונה, שכאשר, כן, בעיקר הכוונה, שכאשר הוא משוקע בתכלית התגברות החושך והקליפה, כשמי נמצא בתכלית הדיכאון והחרדה והלחץ, מה שזה לא יהיה, והוא כלוא ומסוגר בתוך החושך אפלה, מסבבת, מעקפת אותו מכל צידי צדדים בכמה סיבובים, ולא שום פתח בתקנה ותחבולה לצאת מתוך החושך, אזי עיקר הצעתו, מה העצה שהוא צריך לעשות? שימשיך עצמו לאמת, ויביט על האמת לאמיתו, ויבקש רק האמת האמיתי. לא מספיק שתחפש את האמת, תחפש את האמת האמיתית, ותרצי רק את האמת האמיתית, ותחפש את האמת הנכונה, וכנגד זה אין שום חושך וסיבוב שיחשיך לו, כי האמת השם בר בעצמו, ואז הוא יוכל לצאת. ורבי נחמן אומר פה, ועוד פעם, והעיקר שבתפילתו, אף על פי שאי אפשר לו לדבר שום דיבור, כאילו למרות שהוא מרגיש, מה שעבוד, מה שזה לא יהיה, אף על פי כן נראה לדבר הדיבור באמת. כאילו, גם אם רע לך, תגיד את המשפט רע לי, אבל תגיד אותו מדויק, תגיד בדיוק. עוד פעם, תדייק עוד טיפה, תדייק עוד טיפה, תדייק עוד טיפה, תדייק עוד טיפה, עד שהכל הרע ייעלם. ואמר לי שעל ידי עצה זו יכולים להיות איש כשר באמת כל ימי חייו. למה? כי תמיד איך שהוא יכול להחזיק את עצמו על ידי זה, על ידי האמת. כאילו תמיד שאתה מסתבך,
מה האמת, מה האמת, מה האמת, כי אין שום תומה וסדרה אחר בעולם שלא יהיה שם פתחים לצאת, רק כשאין רואים אותה מחמת גודל החשכות. אבל על ידי האמת, מהיר לו שמבח בעצמו, יזכה לראות ולמצוא פתח תקווה גם בעומק נפילתו. עכשיו, מה זו הפרקטית? זה אומר שיש היבט שאומר, עכשיו תסתכלו משהו מעניין, יש היבט שאומר שלבן אדם אין בחירה חופשית. בהיבט הזה, בן אדם חושב מחשבות רעות, זה לא בשליטתו, לא באשמתו, אין לו מה לעשות. אין לך בחירה חופשית, זה מה יש, אבוד לך. בנוסף לזה, בן אדם יכול להיכנס ללופ. הקונפליקטים זה מהמקום שהוא חושב שכן יכול לשנות. והוא יכול להגיד, לא, אני בלי בחירה חושב שאני יכול לשנות. אז בלי בחירה, זה אין לי לדבר. בלי בחירה, רע לי מזה שאין לי בחירה. הלאה. עכשיו, ויש הבית שאומר, עכשיו היום שואל, אבל למה רע לי? למה אני כזה? למה נגזר עלי להיות כזה? אבל יש דבר אחד ודאי ב-100%, שאם בן אדם לוקח את המחשבות הרעות, לא משנה מה המחשבות הרעות, לא משנה כמה הן רעות, לא משנה, כלומר, הוא אומר, אני חייב להצמד לאמת. חייב להצמד לאמת. 100%, ומתחיל לקחת את המשפט ולכתוב אותו מדויק ויותר מדויק אותו. לדוגמה, רע לי שאני מנסה להתאמץ ונכשל בכל מקרה ואף פעם לא מצליח לפרגן, אז אני לוקח את המשפט הזה, תכתוב אותו בבקשה יותר מדויק. אז רע לי במקום שאני מנסה להתאמץ, שלפעמים כשאני מנסה להתאמץ ונכשל בכל ונכשל לפעמים, אז לפעמים אני לא מצליח לפרגן לעצמי. הלאה, תכתוב את זה, יפה, פחות רע. עכשיו, רע לך עדיין, בוא נבדוק את זה עוד פעם. אתה רק נכשל, רע לי שמהצד שאני נכשל, אז מהצד הזה באופן יחסי לא מצליח. אוקיי, רק עדיין רע לך מזה, אוקיי. בוא נבדוק, מחויב שתצליח, לא מחויב שתצליח, לא לפרגן, פה פשוט להצמד לאמת, ועוד פעם את האמת, ועוד פעם את האמת, ועוד פעם את האמת, עד שזה נעלם, ואם זה נעלם, עכשיו אפשר לבנות דברים חיוביים. המחויב הוא דבר אחד, שאם אני אקח לא משנה איזה מחשבה ראשה, האם זאת האמת, האם זאת כל האמת. עכשיו, מה הקטע הוא? הקטע הוא שמה האמת? שאם בן אדם יגלה, קודם כל יש לבן אדם אינטרס לגלות שהוא שקרן. כשבן אדם מתלונן שרע לו, יש לו, עדיף לו לגלות שהוא שקרן. אוקיי? זה דבר ראשון. כי אם תגלה שאתה שקרן, מצבך יהיה יותר טוב. בן אדם שהולך לבנק, נגיד דורש שיש לו מינוס, הדבר הכי טוב שיכול לקרות לו זה לגלות שהוא עיוור. השריעה שלו לא טובה. שלא חשב טוב. נכון, עכשיו אם מישהו יש לו אגו, והוא לא מוכן לגלות שהוא טועה, אז יש לו מחשבה שלילית, הוא לא מוכן לגלות שהוא טועה, ואז הוא נתקע מחשבה שלילית. כי כשהוא מתאים לספק, הוא אמר, מה פתאום שהייתי לספק במחשבות שלי? וגם כן קטע בעניין. עכשיו, אני אומר, מחויב אחד, שאם הבן אדם ייקח את המחשבה שלי, תשאל, האם זה באמת ככה, האם זה באמת ככה, האם זה באמת ככה, האם זאת כל האמת, זאת רק האמת, זה רק האמת. בסוף, אחת משתי אפשרות, או שהוא הגיע למסקנה, כן, זאת האמת, רע לי, ככה, ככה, אז מה אתה רוצה? אז אגיד לא, אגיד לא, אני רוצה שיהיה לי טוב. אתה יכול לדמיין שטוב לך? לא יכול לדמיין. לא, כי אם אתה יכול לדמיין. סתם, אם אתה יכול לדמיין, אז זה שאלה. אז מה אתה מדמיין? אז תסביר לי איך דמיינת, איך דמיינת שיכול לך טוב? אם מחויב שיהיה לך רע, אז איך דמיינת שיהיה לך טוב? חייב לדמיין משהו. אבל מה האמת? לא, אבל מה האמת? שבאופן יחסי, בן אדם לא מגיע בכלל לשלב של אני בטוח שזה רע. כי זה לא באמת בטוח רע. תאורטית, בן אדם יכול להגיע לזה, כן, אני בטוח שזה רע. אני חושב שהוא לא ראה שום דבר. אז אני קודם כל טוען שאם הוא יגיע למחויב שרע, לא יהיה לו רע. אבל אני אומר שמצד האמת, בן אדם שישאל האם זה נכון, האם זה נכון, הוא לא יגיע למחויב שזה רע, כי הוא יראה שזה בכלל לא בהכרח נכון. עכשיו, יש אנשים שהם בלופים, והוא ישאל עוד פעם, ומי אמר שמה שאתה אומר זה נכון, ומי אמר שזה יעבוד לי, ומי אמר, ולמה זה ככה, ועוד פעם סיבובים, וסיבובים, וגם סיבובים. אבל מה אתה רוצה? אתה רוצה לצאת מזה? אם אתה רוצה לצאת מזה, יש מחויב אחד. קח את כל המחשבות הרעות, ותתחיל לדייק בבקשה. כי אם בן אדם לא מדייק, לדוגמה כתב, נכשל בכל מקרה. אף פעם לא מצליח. תמיד, כל הדברים האלה נכפה עליי, רק נכפה עליך, אין בכלל לך בחירה. אם היה מתחיל בזה, אין מצב, בוא נגיד, הוא מאוד מאוד מקשה על עצמו להגיע למצב שהוא רואה את כל הפתחים של מי אמר שזה רע, מה זה משנה שזה רע, אולי אין הבדל או דברים כאלה. זה כמו עננים כאלה שמסתירים את היותר עמוק. עננים המחסים על העיניים, כן, מה אתה אומר? למה הוא משקר מלכתחילה? נגיד לו, הולך לו איזה משהו, ואז הוא אומר, אוף, שום דבר אף פעם לא הולך לי, סתם, זה לא נכון בכלל. עכשיו, דרך אגב, גם זאת שאלה מעניינת, שהיא גם שאלה. יש לנו בן אדם אומרים, תגיד לי, ואם היית מרגיש טובה לך יותר טוב? יש לפעמים, אני אומר, לא, גם היה לי רע, היה לי רע מזה שטוב לי.
בנם כבר כל כך לפעמים רגיל לתחושות הרעות, שכבר מרגיש לו יותר נוח בטריטוריה, הוא אומר, מה עכשיו אני אתחיל להרגיש טוב, אני צריך לקום הבוקר לעבוד, וזה עזר, ואתי בוא אני אהיה בדיכאון, ואני גם אביא אסמכתאות למה אני בדיכאון. אתה שאלתי למה רע לו? לא, שאלתי למה הוא משקר. אמרתי לך, כדי לתחזק את הרע. למה הוא רוצה לתחזק את הרע? כי הוא לא רוצה להרגיש טוב. ולמה הוא לא רוצה להרגיש טוב? כי לא בא ללכותכם רגילים לזה. הוא אומר, משעממים אותי, בואו נביא משהו... אבל כל זה נובע מה שאתה אומר, הכל הקיקיקיק, הוא רוצה להרגיש טוב. נכון, גם נכון, אבל טוב.